מה קורה חברים? כאן פירס, והיום באתם להיות סרטון חדש. היום מצטרף אליי אראל, שאנחנו חברים מהגן, ויש לנו גם את האדם שהוא חבר שקשוקה טוב, והיום אנחנו בודקים דברים, כי יש כאן הרבה בניינים, כמו נגיד אני אראה לכם. כן, אז תשימו לייק וסאב. נכון, תודה שאתה מפרגן לי. תראו הכל. תירשמו לערוץ של פירס. אלופה. בכל העולם נודיר נדר. אסור לנדור סתם. אז אנחנו סתם מסתובבים. שמאלה. יש כאן ריח. אחי, מה זה שם? זה פצצה או שזה נעל? אחי, בוא נלך מפה. בוא נשאיר את הכי מפחיד לסוף. יאללה, בוא. כמה סרטון? איך זמן הגלי. ביד. מה אמרת? טוב, את זה אנחנו נשאיר לא, לסוף. אומר הבניין הזה מלחיץ אותי. כן. תסתכלו, זאתי מגלצ'ה מאבנים ואנחנו עושים אותה. לא בדיוק מגלצ'ה, אנחנו... זה אני הצלם שלך? לא, אנחנו, תודה אראל, אבל לא. אנחנו החלטנו שזה מגלצ'ה בשבילנו. אחי. אראל, זוכר, היינו מתגלצ'ים פה מכיתה ב'. אחי, היינו מתגלצים פה היא מלא אחי. אני התגלצתי לא בכיתה ב', התגלצתי באלף. לא אחי, לא התגלצנו באלף. באלף אתה היית הולך עם אח שלך, אל תשקר. לא, אני לבד. אנחנו מתגלצ'ים. כמה אוי, יוצאים במיליון שנה? יהיה מגודי עשי. בסוף יצא לך מפלץ חלה. ותירשמו לי בבקשה לערוץ עם ישראל חי, יחד ננצח. אני לא אומר עם ישראל חי, יחד ננצח בשביל סאבים, כי אנחנו באמת נמצאים בתקופה שצריך שנהיה כולנו ביחד, וחוץ מהחמאסניקים. תביא את הגולה, תהיה גבר. חכה אחי, תביא. חברים, מצאנו גולה. אחי, אל תקשור, בוא. אז אל תבוא עם הג'ורדן, מה אני אגיד לך? מה? שמאלה אחת. לא אחי, בוא לסוף. בוא, זה בסוף, די, אני מפחד. שמאלה, היא מלא אחי. כמה דברים מפחידים מופיעים לי פה. אחי, יש לך שכונה של רוצחים נראה לי, הכל פה מפחיד. יש לך גלאי מתכות בבית? לא, אתה יכול לראות בטלפון, אחי. לאדם יש גלאי מתכות. בוא נראה להם את הבית ספר שלנו. לאדם יש גלאי מתכות אמיתי, ומצאנו פעם אחת מלא מטבעות. לא יודע אם אפשר להראות לכם, אבל זה הבית ספר. אופיר אילת. אנחנו עושים שנייה קאט. טוב חברים, אנחנו הולכים לפארק. תדבר קצת. אנחנו הולכים לפארק. צ'יפס אליך. אסור לך לדבר עד שאני אומר את השם שלך. אראל. אמרתי את השם שלך, אתה יכול. כן, חברים. אנחנו עכשיו הולכים לפארק. להתנדנד קצת. אתה רוצה תעשה וידאו מהטלפון שלך ואני אעשה אותם כאילו בשתי ולוגים ביחד. אני לא אחבר, אני יעלה אחד ואת השני פשוט. אני ארשום בכותרת חלק 2 פשוט. טוב אחי, יאללה ביי. יאללה ביי קאט. טוב חברים, אראל מצלם משלו ואני מצלם משלי, ואחר כך אני אעשה חלק 2 שזה יהיה הכל מהטלפון של אראל. עכשיו אני מתנדנד. תגידו שלום, אתם רואים? טוב יאללה, לך תחקור דברים, שמצאת משהו תבוא לפה. אז מה קורה? אנחנו עושים דברים, חופשים, לא יודע מה. קורבנדה. תסתכלו את הילד הזה, תירשמו לערוץ. עם ישראל חי. חמאס לפיקינימט. רק דיברתי על חמאס. פתאום אני אומר חמאס לפיקינימט ויש אזעקה. לא אחי, האזעקה בסרטון. אתה מעלה... כן אחי, אני מעלה את זה. אתה מקבל מיליון צפייה. אחי, כל מה ש...
יש כאן מטוס קרב. יש כאן מטוס קרב. מה? יש כאן מטוס קרב. אל תתנגן, זה לא בטיחותי. יכול להיות שתהיה היום אזעקה. יכול להיות... בפיקוד הארץ אומרים כל מיני דברים דקה לפני מה שזה קורה. נכון. תקשיב, הראל, יכול להיות שתהיה אזעקה. הלו, יכול להיות אני אעלה... אני יודע. תקשיב, יכול להיות שאני אעלה את זה ביום ראשון כי יש אנשים ששומרים שבת. יכול להיות אני אעלה את זה בראשון. אחי, גם לי יש איכות לא כל כך. מה לא? אין לי איכות טובה. אחי, באיפה יש איכות טובה? תקשיבו, ב-29/7 אני מזמין אתכם באילת לפארק המדברי ליום הולדת שלי. הראל, תנדנד אותי קצת. אז אני מזמין אתכם ליום הולדת שלי בפארק המדברי. כאילו, אני יעלה פשוט שבוע לפני ההזמנה, ביי. לא ביי, אני עושה קט קטן. ריז? יאללה בוא ריז. הראל, למה אמא שלך שמה? שימי לה כמו השיר. אני חייב לראות איזה יוצא. יאללה, חברים. תגיד שלום עוד. חכו רגע, יש כאן משהו. שימי לה כמו השיר. אחי, what the fuck, אני שובר את העץ הזה במכה. למה לנעלה איפה? סליחה, זה הטבע, אסור. מה זה שם, חברים? טוב, הראל, איך תעשה דברים טובים? אבל אתה לא צריך להיות לידי כל הזמן, לא הלכת בינתיים לעשות כלום. תעשה בינתיים דברים. טוב, תקשיבו, אנחנו על 7 דקות. מלא, אני הולך אל הראל. כן. אחי, המטוס מעל הראש שלנו. וזה לא טוב, אביאל אמר. כן, חברים, אז יום שישי היום. תירשמו לערוץ עם ישראל חי. כן, חברים, תירשמו לערוץ של... ויכול להיות שנעלה את זה ביום ראשון. לא, מה עשו פה לעצים? אחי, אני שם לב. לא. מה זה שם, חברים? שימי לה כמו השיר. אחי, אתה... ריזים, אתה אומר רייזים. באיפה אתה הופך לחתיך? לא. באיפה אחי בנות מתחילות איתך? גם בשיומי. what the fuck? הוא ליקק לי את המצלמה. לא אחי, זה לא קשור לגניחות. אני יכול לקבל הרבה לייקים, לא קשור לזה. יואו, הרי לי נגן ניצנים. זה הגן שהיינו קטנים. ניצנים, אח שלי. אחי, זה אתה עשית את כל אלה? אני? כן, זה אני. בוא נצלצל. כי הם פתוחים. אחי, הם פתוחים, בוא נצלצל. צלצל. לא צלצלת, למה אתה משקר? צלצלת? כן. הם פתוחים. צלצלנו בגן ופתחו. מלא. אחי, המטוס הזה כמה שניות כבר פה. מי רוצה שהמלחמה תיגמר? מי שרוצה שהמלחמה תיגמר יעשה לייק. תקשיבו, אוויר תגובה וישראל... מי שרוצה שחמאס תנצח, שימו עדיין לייק בסאב. לא, מי שרוצה שישראל תנצח ישים סאב, ומי שרוצה שחמאס ינצחו שישים תגובה. ומנוי. לא, מנוי זה סאב מטומטם. אתה רוצה שחמאס תנצח? טוב, אבל תעשו סאב בכל זאת. איך
אז איך מי לא יודע שאף אחד לא ינצח? ותפק מה שאמרת הרגע לא הגיוני נשבע. יאללה, טוב זה היה, על כמה דקות אתה? אני על 6 דקות. 6 דקות? טוב, אני על 10 דקות. טוב יאללה, זה הסרטון שלנו להיום. יכול להיות אני אעלה עוד קצת שורטים ויאללה ביי.